אנחנו בלוד מגנים כל אלימות שהיא, אם זה מחברה ערבית או מחברה יהודית. אבל רוצה לציין דבר אחד, והוא מאוד מאוד חשוב. אנחנו מחכים למנהיגות שיקחו את האחריות לידיים, ואנחנו גם רוצים שכל המנהיגות, גם הערבית וגם היהודית, ייקחו את האחריות הזאת אל בין הידיים. בוא נחדד את הדברים פרה פרה, איך שאומרים. אני רוצה להתחיל מההתחלה. לפני תחילת כל המאבק על מה שקרה ביום שני שעבר, היה כאן בן גביר וסמוטריץ' כאן בלוד, יחד עם ראש העירייה יאיר רביבו. הם ישבו על מנת שזה, הם רוצים לגנות את האלימות בעיר לוד בכל הנפצים, ועל זה שהיהודים הם לא חיים בביטחון. אחרי יותר מ-73 שנים היהודים והערבים היו כאחד. לא באינטיפאדה הראשונה ולא באינטיפאדה השנייה קרה בלוד דבר כזה. היה כאן מחאות, היה כאן הפגנות, כן, אבל לא הגענו למצב הזה. אנחנו הגענו להרוג, אנחנו הגענו יותר מ-10 פצועים בלוד. כל זה החדשות לא מגבה אותו ולא אומרת עליו. אנחנו נמצאים כבר במסגד יותר מ-5 ימים. אנחנו נמצאים ללא שינה, ללא אוכל, ללא ביגוד, ללא כלום. אנחנו פשוט מאוד רוצים להגן על הדת שלנו. ואני רוצה לציין לכם דבר מאוד מאוד חשוב. כאן מדובר באנשים שהם סטודנטים, אנשים שהם בעל השכלה מאוד מאוד גבוהה. כאן בעיר לוד אנחנו לא פושעים, לא פושטקים. אנחנו פשוט מאוד, אנחנו רוצים את האחריות של גם העולם הערבי וגם העולם האירופי וכל העולם. אנחנו פשוט מאוד נמצאים בצורה שאנחנו מחפשים כל עזרה שהיא, אם זה מחברי כנסת, מנשיא המדינה. אנחנו גם מבקשים מנשיא המדינה להתערב בתוך הסיטואציה שקורית גם בלוד וגם בכל העיר, בכל הערים המעורבות. כשאנחנו רואים הסתה מדורגת מהמדרגה הראשונה על חיינו וגם על חיי ההורים שלנו, לצערי הרב, לפני מספר דקות אני קיבלתי דיווח מהבית שגם המשטרה פרצה לבית שלי, שישנם שם אמא שלי בת 55 ואבא שלי שהוא חולה לב וחולה סכרת, ועשו עליהם חיפוש, וזה פשוט מאוד אנרכיה מהמשטרה, וזה תת רמה של גזענות שאנחנו נמצאים במדינה שהיא מכנה את עצמה דמוקרטית. לכל מה שאומר שאני רואה תגובות בפייסבוק, האם אתם מרוצים מהחיים שלכם במדינת ישראל, אז תלכו לעזה או לסוריה או בלה בלה בלה. חווים פה מלחמה. שאם ראש העיר לא יבטא ולא ירד לשטח כדי להרגיע את כל מה שקורה כאן, תהיה כאן ממש מלחמת אזרחים, ואנחנו כולנו רוצים את זה, אפילו לא יהודים ולא גם ערבים. אנחנו פה חיים כמעט 70 שנה כולנו ביחד, בדוק איום ממש טוב, עד מה שקרה פה ועד שכל המתנחלים שהגיעו ללוד. אנחנו אין לנו שום התנגדות, לא עם המשטרה ולא עם כל היהודים, אנחנו פה כולנו ביחד, אבל פשוט מאוד אנחנו לא רוצים כאן מתנחלים. כל המתנחלים פה הם עושים בלגן, הם הסיבה של כל הרס שאנחנו עושים, מה שקורה כאן באזור ליד. סבל לנו מה עשו? מה שקרה כאן, אנחנו מעל מלך התחילה, הפגנו פה ממש בהפגנה מסודרת והפגנה ממש מכובדת. יצאנו לשטח המסגד, הפגנו בשם מה שקורה בכפר שייח' אל-ג'ראח ואת הכניסה למסגד אל-אקצא בחודש הרמדאן. חודש הרמדאן זה חודש קדוש לכל המוסלמים, זה לא רק לערבים במדינה כאן, במדינת ישראל, זה כלל לכל המוסלמים בעולם. הם פגעו לנו בחודש הזה, נכנסו למסגד, יצאנו, הפגנו פה לשטח המסגד. מה שקרה פה, המשטרה הייתה נגדנו. תמיד כשיש ערבי רוצה להפגין, כאשר ערבי רוצה דורש זכויות, אתם באים נגדנו. דרשנו פה לעצור את כל מה שקורה במסגד אל-אקצא ומה שקורה בכפר של ג'ח ג'ראח בירושלים. הם התחילו לרסס עלינו רימוני הלם, גזי מדמיע, הם הרביצו לנשים, הרביצו גם לגברים, הרביצו גם למבוגרים, כאחד, ללא התחשבות, ללא רחמנות. אפילו המשטרה גם זועקת גם נגדנו. עכשיו, לפני מספר שעות, נפצע פה מישהו ירי, נפגע ברגל שלו. אנחנו, קטין בן 15, שניסינו אפילו לקרוא למדה וגם לאמבולנסים, אף אחד לא רצה להיכנס. הטענה שלהם אמרו שהם לא רוצים להיכנס למקום שיש בו, מקום התפרעויות. פשוט מאוד, היה פה צהל, הייתה פה משטרה. הם ירו עליו ללא סיבה, פשוט מאוד. הם מנסים להרגיז אותנו, מנסים להרגיז את הערבים פה. הם רוצים להוציא אותנו מהמסגד, כדי שהמתנחלים יבואו בכל
נוח כדי לשרוף את המסגדים. אני אישית, אני יש לי עוקבים באינסטגרם, ראיתי כל התגובות של היהודים בכל הרשתות, למה לא שרפתם להם את המסגד? למה אתם לא עושים את זה? אנחנו לא רוצים את כולם. לא רוצים לא לסוף לא בתי כנסת, לא גם ספרי תורה. זה לא מהדת שלנו אפילו. לא מהמנטליות של הערבים ולא מהעקרונות של הדת שלנו כדי לסוף בתי כנסת ולא גם ספרי תורה. מה שקרה בסופת בתי כנסת זה אלה מתפרעים שהם יצאו, היו חריג מן הכלל. אפילו פה כל הימם של של המסגדים פה קוראים להרגיע את הרוחות, לא רוצים להבריר את הרוחות. פשוט מאוד, ראש העיר זה מסית נגדנו. תמיד הוא מבהיר, הוא מה שמביא את המתנחלים לכאן. אפילו הנה פה סתם פתחו להם גם את העירייה הישנה כדי שהם להתנחל שם וישבו שם כדי להרביץ אנשים. מה שקרה אתמול הייתה לילה סוערת, שרפו עשרות הרכבים, נכנסו לבתים, נכנסו לנשים, הרביצו, שרפו, עשו הכל. חלקו אותם לקבוצות. וכל קבוצה התחילה לפטרל בתוך השכונות הערביות, וגם בשכונות המעורבות התחילו לסמן בתים שהם בתים של ערבים, והתחילו לתקוף בתים, לנפץ שמשות, לזרוק אבנים על הבתים, גם לנפץ שמשות של רכבים של ערבים, גם לשרוף בתים, לשרוף רכבים. עשרות רכבים של ערבים נשרפו בעיר לוד בארבעת הימים האחרונים. רצחו גם בחור מעיר לוד, מוסא חסונה. הם עושים את כל הפשעים שהם עושים אותם בחסות המשטרה. המשטרה מלווה אותם בכל שכונה ושכונה. וזה המצב. עכשיו אני עוד יותר שגם העירייה סיפקה להם את כל מבני הציבור, מבני הציבור של העירייה. הקימו שם חמל בתוך מבני העירייה, ומשם הם מנהלים את כל האירועים שלהם. עד עכשיו אנחנו לא מבינים לא מה שקורה כאן. ואין לזה שום הסבר, אלא שזה מעשה טרור לכל דבר בעניין בחסות המדינה. והיו גם ירי חי, אני חוויתי, הייתי כאן בתוך המסגד, כשקבוצה של טרוריסטים יהודים ירו בנשק חי, נשק מ-M16, על המסגד שבו אני שהיתי באותה עת, לפני שלושה ימים. ויש לי גם את התרמלים שלהם, של אותה תחמושת. וזה המצב, אנחנו כבר ארבעה ימים, אנחנו חיים את המצב הזה. אני, המשטרה אתמול הבטיחה לנו שהיא מוציאה אותה מעיר לוד, מגרשת אותה מעיר לוד. חלפו מאז משהו בסביבות, עד עכשיו אנחנו מדברים בסביבות 30 שעות, עד עכשיו הם